אוי, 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 אחים יקרים, אחים יקרים, אני מדבר איתכם מלב אוהב וכואב. מלב אוהב וכואב. אנשים יכולים להגיד, הוא אמר ככה, והוא אמר ככה, והוא אמר חרבת, והוא אמר זה, תגידו מה שאתם רוצים. אני אומר את הכל כדי שזה ייכנס באוזניים. אני לא אומר כדי לפגוע באף אחד, אני אומר את הדברים כדי שתבינו שיש כאן חוצפה נוראה של בני אדם. איך אפשר לראות אנשים מתחצפים כנגד הקדוש ברוך הוא ולהגיד, זה לא יפה, אל תדבר ככה. מה זה? מה זה? יבוא מישהו יפגע באבא שלך, אני רוצה לראות. לא, תראה, מה זה לא תראה? מה הולך כאן? לא, את זה אני לא אמרתי מעולם שצריך להתלהם, זה חס ושלום. את זה אני לא אמרתי מעולם שצריך לריב עם אנשים, צריך לדבר בנחת. אבל כשאני מסביר את הדברים, אני רוצה שיכנסו לאוזניים, אני מסביר לכם את זה בצורה הכי הכי שמשתמעת ברור ולא משתמעת לשני פנים. אחים יקרים, יש לנו הזדמנות. איך אמר לי מישהו? נסענו אתמול לכותל, אתמול בלילה, זכינו לנסוע לירושלים. לציון של מרן, רבנו עובדי עושה סותרים לכל ישראל, התפלל שם, אז מישהו ברכב סיפר, הוא אומר, הלכתי ברחוב, ראיתי איזה חילוני, אומר לחבר שלו, אתה מבין? תראה מה זה בבורא עולם, השיעורים לא מאמינים בבורא עולם, לא מאמינים, כי הם לא רואים אותו. תגיד לי, אתה רואה את הקורונה? אתה רואה את החיידק? אתה רואה את הווירוס? אתה לא רואה. מה אתה מאמין בזה? אתם מבינים מה שהולך כאן? יש כאלה שמתעוררים.